בתקופת השופטים חי בארץ ישראל יהודי צדיק בשם אלימלך. אלימלך היה גדול הדור, ומשפחתו הייתה מכובדת, מיוחסת ועשירה. אשתו, נעמי, הייתה אשת חיל, ושני בניהם, מחלון וחיליון, היו גם כן מגדולי הדור. באותו דור, המעשים של עם ישראל היו מקולקלים, והשם הביא עליהם מכת רעב קשה. הרעב היה כבד מאוד בארץ ישראל, ואלימלך חשש שהעם יבוא אליו כדי לבקש פרנסה. אז הוא החליט לעזוב את הארץ יחד עם אשתו וילדיו, ולעבור לגור בארץ מואב. אלימלך התכוון לחזור לארץ ישראל אחרי שיגמר הרעב, אבל השם מאוד כעס עליו שהוא עזב את עם ישראל לבד בצרה, והוא מת בארץ מואב. לאחר שמת אלימלך, מחלון וחיליון חיפשו נשים כדי להתחתן, והם מצאו את אורפה ורות, בנותיו של עגלון מלך מואב, ונשאו אותן לנשים. מחלון, הבן הגדול, התחתן עם אורפה, האחות הגדולה, וחיליון התחתן עם רות הקטנה. אבל אורפה ורות היו נערות גויות, ונעמי לא הסכימה בשום פנים ואופן שבניה יתחתנו איתן. אך מחלון וחיליון לא שמעו בקולה, והתחתנו איתן בניגוד לרצונה.